בוא! בוא! סגור את הדלת. למה? ככה. סגור את הדלת, נו. סיבוב, עכשיו בוא, למדת? בוא, כן! אני לא יודע. אני גם לא יודע. נו. אני לא יודע. גם אני לא. למדתי, בוא סתם. מי שלימדתי, עושים ככה, זה הליכה כאילו. דביר, זוז. אין שם אפילו טוב. עד... מה יפסיק? די. אין, אני לבד, שם את זה כאן וזה אפילו. עזוב. אין ספק לזה לעזוב. טורי. אין, אבל זה לא כיף. זה הרבה יותר כיף. אתה לא יודע להסתכל. רגע, אתה תרגיל החלש, בואי צלמי את התרגיל החלש עם הבריחה. רגע, שי לימד אותי. קבל שני. שנייה, תעשה זום. מכות. יאללה, לא נעשה כאפת לא אמיתי. שאני ארביץ את דביר, אמרתי. בואו נעשה כאפה... זה דביר. יאללה. תעשה לו ככה עם ה... אני זנת עם אמא שלך. שושי! עמרי, אני לא רואה אותך אבל. גם אצלנו בצד. תעשה זום. זוז. אליי. אתה רואה את הגרסה המקורית, זה הרבה יותר יפה. לא חושב שזה אבל טבל. שים משהו אחר. יואו, שי, שברת להם את הפח. אתה לא רוצה. עזוב. נוסעים. שובר את דולית. לבוגי אתה הולך? גם אני כנראה. ששי בוא. אבל אמרו שהם לא רוצים מה עושים, אז אל תלכו. סתם.